ברוכס דף מ"א עמוד ב' באמצע עמוד, איתמר הביאו לפניהם תאינים וענובים בתרך הסעודה. אגב, שראינו את המייסים הרב חסדה ורב אמנונה שהביאו להם תמרים ורימונים באמצע הסעודה, והם בירכו עליהם, נראה כעת מה הדין באמת פירות שמביאים באמצע הסעודה, ויהיה כאן ארבע שיטות בדבר. איתמר, הביאו לפניהם תאינים וענבים בתוך הסעודה. אומר אבונה, תאונים ברכה לפניהם ואין תאונים ברכה לאחריהם, כיוון שהפירות לא באים למזון, להסביע אותו, אלא בא רק למתק את המאכל, ממילא לכן תאונים ברכה לפניהם, כיוון שזה לא מחמת הסעודה, אבל לאחריהם לא, כיוון שברכת המזון פותרת אותם. וכן אומר רב נחמן, תאונים ברכה לפניהם ואין תאונים ברכה לאחריהם. רב נחמן גם כן סובר כרבונה. ורב שיש לסומר, תאונים ברוכה בין לפניהם בין לאחריהם, גם ברוכה אחרוינו צריך על הפירות שבאו באמצע הסעודה, כיוון שהם לא באים מחמת הסעודה, אז ברכת המזון לא פותרת אותם, שאין לך דבר שטעון ברכה לפניו ואין טעון ברכה לאחריו, אלא פת אבו וכיסנין בלבד. רק לגבי פת אבו וכיסנין מצינו שמברכים על זה לפני בוי רמינה מזוינויס, ואחרי לא מברכים, הוא מבאר רש"י, הכוונה לא מברכים, זה כמו שראינו לעיל ולא יקלום, שזה הכוונה בוי רנפושויס, כשזה מגיע לאחר ברכת המזון, כיוון שפת אבו וכיסנין זה עיסה שבלולה עם הרבה דבש, אגוזים, כל מיני דברים שהם לא קמח, לכן לא יברכו על זה לא מעין שולוש ולא ברכת המזון, אלא רק בוירי נפושויס. זה הדבר היחיד שמצינו שמברכים על זה לפני ולא אחרי, אבל שאר הדברים, מה שאוכלים, מברכים על זה לפני ואחרי, ועם אלה הפירות האלו, עד כמה שצריך לברך על זה לפני, כי זה לא מחמת הסעודה, הוא הדין שיצטרכו לברך על זה גם אחרי. כמו שהמויצי לא פותרת אותם, למרות שפת פותרת את כל הדברים שהוא אוכל בסעודה, ככה גם הברכת המזון לא תפתור אותם. ופליגי דרב חייא, אומרת הגמרא, שני השיטות האלה שאנחנו רואים, גם של רבונה ורב נחמן שמברך לפני ולא אחרי, וגם של רב שישה שמברך לפני ואחרי, הם חולקים על השיטה של רב חייא שנראה כעת. ופליגי דרב חייא, דאמר רב חייא, פת פותרת כל מיני מאכל, ויין פותר כל מיני משקין. רב חייא סובר אין כזה דבר. ברגע שאדם נוטל ידיים לסעודה ואוכל פת, הפת היא חשובה כל כך שכל הדברים האחרים נחשבים תפלים לה, כל מה שהוא יאכל כעת בשעת הסעודה, הוא לא צריך לברך על זה לא לפני ולא אחרי. והוא הדין לגבי משקין. כאשר אדם שותה משקה חשוב של יין, אז הוא לא צריך לברך על שאר המשקין. אומר רב פופה, אילחסה, וכעת זה בעצם שיטה רביעית, מה לא אוכל למעשה. אילחסה דבורים הבואים מחמת הסעודה בתוך הסעודה. מחלק רב פופה, שלב ראשון, דברים הבאים מחמת הסעודה בתוך הסעודה, מסביר רש"י, דברים שבאים ללפד בהם את הפת, אוכלים את זה ביחד עם הפת, מה שנקרא בזמננו תחינה, דברים כאלו שאוכלים את זה את הפת, אז אין תאונין ברכה לא לפני ולא לאחריהם, ודאי, זה חלק מהסעודה, ושלא מחמת הסעודה, בתוך הסעודה, דברים שבאים בתוך הסעודה, אבל זה לא מחמת הסעודה, זה לא בא ללפד את הפת, אלא זה מאכל בפני עצמו, מסביר רש"י, זה כמו כרוב, מזון, אורז, דברים שבאים למזון, אבל הם לא באים ללפת את הפת, אז תאונים ברכה לפניהם ואין תאונים ברכה לאחריהם. לאחר הסעודה, ורשי גורס, דברים הרגילים לבוא לאחר הסעודה, מה שבדרך כלל מביאים אחרי הסעודה כגון פירות, שבאים לקינוח בדרך כלל לאחר הסעודה, אם הוא הביא את זה בתוך הסעודה, תאונים ברכה בין לפניהם ובין לאחריהם, בעצם רב פופה פה מכריע בנידון שתאנים וענבים שהביאו באמצע הסעודה, כיוון שהם לא מחמת הסעודה, תאונים ברכה בין לפני ובין לאחרי. אז אם כן יש לנו כאן שלוש שיטות שונות, יש את השיטה של רב נחמן ורבונה שעל תאנים וענבים באמצע הסעודה מברך לפני ולא אחרי, דהיינו ברכת המזון כן פותרת אותם, יש את השיטה של רב שישס שגם ברכת המזון לא פותרת אותם, צריך לברך לפני ואחרי, ורב פופה גם כן יכריע כמותו, ויש את השיטה של רב חייא שסובר שלא צריך לברך לא לפני ולא אחרי, המויצי פותר את הברכה שלפני, ברכת המזון פותרת את הברכה של אחרי בפירות שבאו באמצע הסעודה, למרות שבאו רק למתק ולא למזון. רב פופה הביא כמה חילוקים. שאלו את בן זמר מפני מה אמרו דברים הבאים מחמת הסעודה, בתוך הסעודה, אינם תאונים ברכה לא לפני ולא לאחרי. שאלו את בן זמר, למה אנחנו אומרים שדברים שבאים בתוך הסעודה לא צריך לברך לא לפני ולא אחרי? אמר להם, אוילו פת פותרתן, כיוון שהפת פותרת אותם. יוכי, יינה מנפטרי פת. אז אם ככה, למה על יין מברכים באמצע הסעודה בו ירפי הגופן? עונה להם בן זוימו, שאני יין דגורם בו חולה עצמו. יין זה דבר כל כך חשוב, אומר רש"י, שיש מקומות שבכלל אדם לא מעוניין לשתות אותם. קידוש, עבדולה, אומרים לו, תשתה, תברך בו ירפי הגופן. איך הוא מברך?
דריקוס הנהנין, הוא לא בא פה ליהנות, הוא בא פה רק כי הוא צריך לעשות את הקידוש והבדולה. אז רואים שהברכה הזאת היא ברכה חשובה יותר מכל הדברים, לפעמים קבעו את הברכה לעשות אותה בשביל המצווה. אז ממילא לכן, זה ברכה שלא נפטרת על ידי אכילת הפת, וגם באמצע הסעודה יצטרכו לברך על זה בעיר פרי הגופן. אז כפי שאמרנו, היה לנו כאן שלוש שיטות לגבי תאנים וענבים, האם צריך לברך לפני ואחרי, או לא צריך לברך לפני ואחרי, או שצריך לברך אחרי, אבל לא צריך לפני. רב פופר חילק, אם זה בא ללפת את הפת, ודאי, לא צריך לברך לא לפני ולא אחרי. דברים שבאים למזון, דהיינו כמו אורז, כרוב, דברים שאוכלים באמצע הסעודה, הדין הוא שמברך לפני ולא מברך אחרי. לגבי תאנים וענבים, רב פופר הכריע כרב שישס, שמברך לפני ואחרי. ראינו לגבי יין, שהפת לא פותרת אותו, למרות שהפת פותרת את כל סוגי המאכלים, ובן זה מה הסביר, כיוון שזה גורם ברכה לעצמוי.